שיהיה גם עצוב בעבדים היינו, וכשאומרים אתה בני חורין להזדקף. בני חורין זה לא עבדים. טוב? שלוש, ארבע. עבדים היינו כופפו. אתה בני חורין, בני חורין. עבדים היינו. אתה בני חורין. עבדים היינו. אתה בני חורין, בני חורין. בני ישראל ומצרים היו עבדים. אנחנו כבר בני חורין. עבדים היינו, היינו. אתה בני חורין, בני חורין. עבדים היינו, אתה בני חורין. עבדים הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, כן, עדיין אנו ובנינו ובני בנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים. גם אנחנו נצא ממצרים, כי גם אנחנו בני ישראל. נכון שכולנו בני ישראל? אז היום גם אנחנו יוצאים ממצרים. שלוש, ארבע. בני ישראל פה שימות לא שומעת. אם יוצאים אנו, מקלותינו בידינו, טוב מאוד, מה עוד? מלחמות. מלחמות, מה עוד? אחורנית, אחורנית, מה קרה אחרי מצרים? איפה מתחילה ההיסטוריה שלנו? איפה מתחילה ההיסטוריה שלנו? בתנ"ך, נכון. יש לנו את אבות האומה, ואנחנו ראינו את זה בתנ"ך. בואו נמשיך קצת הלאה. אחרי התנ"ך, מה יש לנו? אחרי אבות האומה, מה קורה לבני ישראל? שבטים, לשבטים, יופי, מה קורה מהשבטים? התאחדו. ואז יש לנו את הנס, ובני ישראל יוצאים ונהפכים לעם. פיזית, אחד לאחד, מתחברים ויש לנו עם. מה יש לנו בצלע השנייה, שלושה חודשים אחרי שהם יוצאים, מה יש לנו חוץ מהעם? הנה יש לנו עם שיושבים במדבר, יצאו ממצרים, כולנו כבר ביחד, יופי, אבל משהו עוד קורה להם אחרי שהם יוצאים, אנחנו למדנו את זה בספר שמות, כן. קבלת עשרת הדיברות. לא רק עשרת הדיברות. התורה, יופי, מה זה התורה? מה זה התורה? טוב מאוד, מי אמר את זה? נכון. הנה, יש לנו עם, תורה, מערכת חוקים. מה עוד יש לנו בתורה? אמונה. מסגרת חיים, טוב, מה עוד? אמונה. מה עוד? פה מתחילה מה? דת. הדת, מה עוד? התרבות שלנו, הדת, האמונה, המסגרת הכללית, ההיסטוריה שלנו בעצם מתחילה כאן. פה זה המקור שלנו. עכשיו, זה וזה, לאן לוקח אותנו? מהמדבר? לארץ ישראל. יפה מאוד. לארץ ישראל. ברגע שהעם כולו ביחד ולא מפוצל ומפורד כמו שהיה בגלות, כשהם כולם הגיעו תחת הכותרת הזאת של הייחוד שנקרא יהודים, צאצאי בני ישראל, הם הגיעו למקום אחד שנקרא רק ארץ ישראל. רק לשם הם יכולים להגיע, ואז המשולש שלנו מתחבר. לא, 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 לא,
אני לא שומע. טלאים. איזה טלאים? טלאים צהובים של היהודים. בשביל מה זה טוב? לזכור אותם. למה צריך לזכור אותם? בשביל שהילדים ילמדו וזה. ומה זה זה? אני לא כל כך יודעת על השואה. אבל זהו. ולמדת על השואה? למדתי. ומה זה אומר לך? זה אומר לי שהם סבלו. זה אומר לי שהם סבלו. זה מאוד עצוב. איך את מרגישה עם זה? אני מרגישה כאילו זה... עשו את זה לי. מתי שמספרים את הסיפורים עליהם. ככה תקראי, שבי ישר. יזכור עם ישראל. היזכור צריך להיות מאוד מאוד חזק. את שמעת פעם בטלוויזיה איך אומרים יזכור? כן, כן. ראית? כן. ככה, את מתחילה, את פותחת. ראש זקוף ותקראי ברור. יזכור עם ישראל את נשמותיהם של 6 מיליון יהודים. כמו איזה קצב, ככה. גברים, נשים, נערים ונערות, לא ונערות. קנים ויונקים, תינוקות של בית רבן, אשר נספו, נרצחו, נקברו חיים, תביני מה שאת קוראת, הובלו לטבח בקרונות המוות, ונשרפו בהיכל הקודש, נשחטו, נטבעו, נחנקו, וחולל כבודם, ונשפח דמם. ממשיכה את זה. בידיים טמאות על קידוש השם. ככה אני רוצה שתקראי את זה. יזכור עם ישראל, ככה. יזכור עם ישראל את נשמותיהם. את נשמותיהם של 6 מיליון. קרן. יזכור עם ישראל את נשמותיהם של 6 מיליון יהודים. גברים. גברים, נשים, לאט. גברים, נשים. נערים ונערות, זקנים ויונקים, תינוקות של בית רבן, אשר נספו, נרצחו, נקברו חיים, הובלו לטבח בקרונות המוות, ונשרפו בהיכל הקודש. את רצה, מי רודף אחרייך? טוב, יש לנו כאן אושוויץ, דכאו, בירקנאו, ביאליסטוק, טרזינשטט, מינסק, טרזין, לודז', טרבלינקה, מדניק, שנסטחוב. לא, זה כל אחד קורא מילה, זה צריך לבוא מכאן, אנחנו הרי נעמוד. יש עוד הרבה מילה אחת. בסדר, אלה ועוד אחרים. זה לא עיקרי, יש עוד הרבה. אני גם רוצה עוד. אני רק אומר, אלה ועוד אחרים להוסיף. אלה ועוד אחרים. כל אחד קורא מילה, זה אני אעשה לכם תוך כדי. אין מדינה ניתנת לעם על מגש כסף. והארץ תשקוט, אין שמיים או דמת, תעמם לאיתה על גבולות השנים. ואומה תעמוד, קרועת לב, אך נושמת, לקבל את הנס האחד, אין שני. אז מנגד יצאו,
נערה ונער, ואת את יצעדו הם אל מול האומה. לא החליפו בגדם, לא מחו עוד במים, את עקבות יום הפרח וליל קו האש. עייפים עד בלי קץ, נזירים ממרגוע, ונוטפים תללי נעורים עבריים, דום השניים יגשו ועמדו לבלי נוע, ואינעות אם חיים הם או אם ירויים. אז תשאל האומה, שטופה דמע וקסם, ואמרה, מי אתם? והשניים שוקטים יענו לה. אנחנו מגש הכסף שעליו לך ניתנה מדינת היהודים. כך יאמרו, ונפלו לרגלה עוטפי צל, והשאר יסופר בתולדות ישראל.